נדבר על תנור קומביסטימר. יש לנו תנור קטן ותנור גדול. אותן פעולות, הכל אותו דבר. אנחנו נדבר אבל על הגדול כי יש לו יותר דגש של בטיחות בגלל שיש לו עגלה שזזה. הקומביסטימר, הייחודיות שבתנור הזה הוא בעצם שהוא משלב גם בישול יבש וגם עם נוזלים. אפשר לעשות בישול רק יבש או אידוי או משולב, אידוי ויבש ביחד. התנור קומביסטימר מחולק לכמה חלקים. יש לנו את כל התנור, דלת התנור, עגלת התבניות עם הידית. כאשר העגלה נכנסת, הידית מתנתקת ובעצם העגלה היא עכשיו חלק מהתנור. יש לנו פה גם מנעול ביטחון שהתבניות לא ייצאו בזמן הובלה או משהו כזה, ונעילת התנור. נעבור עכשיו ללוח פיקוד ובקרה של התנור. יש לנו את המפתק הראשי שבו אנחנו בוחרים, אנחנו רוצים אידוי, צלייה או צלייה ועדים, שקודם כל התנור יגיע ל-100 מעלות, ייצור עדים ואז יעבור לצלייה. יש לנו פה את וסת הטמפרטורה שבמקרה הזה הוא מגיע עד 300 מעלות, ואת וסת הזמן. יש פעולה קבועה או פעולה מתוזמנת עד 120 דקות. עכשיו נפעיל את התנור על עדים בשביל שנראה איך אנחנו גם מוציאים את העגלה כשהתנור עובד. שם על עדים. כשאני רוצה להפסיק את התנור אני סוגר את התנור. עכשיו זה החלק המאוד מסוכן. כאשר אנחנו רוצים לפתוח את הדלת אסור לעמוד מול הדלת כי אז כל העדים יעופו לי לפנים. אני עומד מאחורי הדלת בעצם, פותח את הדלת חצי פתיחה, כל העדים עולים למעלה, וכשאני רואה שכמות העדים ירדה אני יכול בעצם לפתוח את התנור. כשאני רוצה להוציא את העגלה עם התוצרת אני לוקח את הידית, מחבר אותה ובעצם מושך את העגלה. אני מזכיר שיש לנו פה תפס ביטחון שהתבניות לא יכולות לעוף החוצה. כשאנחנו רוצים ללכת עם העגלה אסור לנו ללכת עם העגלה שהיא לפנינו. אני מזכיר, הכל פה מלא מגשים ואנחנו לא רואים מי בא מולנו. כאשר אנחנו רוצים לנקות את התנור, העגלה יכולה ללכת לניקיון בחדר השטיפה, אנחנו לא צריכים אותה איתנו. בשונה מכל המכשירים שיש לנו במטבח, ששם אנחנו לא נוגעים כמעט במים, התנור הזה עובד עם מים, אז אין בעיה לשטוף אותו עם מים. אנחנו צריכים להשתמש פה במסיר שומנים, חומר מאוד מאוד מסוכן. ניגשים לרסס את התנור, כמובן גם בזהירות עם כל ההגנה, עדיין צריך להיזהר, לרסס את כל החלקים. חשוב לזכור לא להפעיל את התנור במצב חימום בזמן הניקיון כי החומר חודר לתוך הנירוסטה ובעצם התנור נהיה שחור. אנחנו סוגרים את הדלת, נותנים לחומר הפעיל פה להתחיל לעשות את העבודה שלו, להוריד את השומן, ולאחר 10 דקות ניתן להפעיל את התנור שוב על אידוי וכך התנור בעצם שוטף את עצמו. כאשר אנחנו רוצים לנקות את התנור אנחנו משתמשים בפרפקטו, מסיר שמנים קר. אסור להשתמש בחומר הזה, הוא מסוכן מאוד, בלי להשתמש בכפפות, משקפי מגן ומסכה לאף. לאחר שהתנור יצר עדים הוא בעצם שטף את עצמו, אנחנו שוב פותחים בזהירות את הדלת מאחור, נותנים לעדים לעלות למעלה, וכעת ניתן לפתוח את התנור ולעשות השלמה של השטיפה קלה בעזרת צינור מים. שלא יגיע מים ללוח פיקוד
פיקוד ובקרה. את לוח הפיקוד ובקרה מספיק סמרטוט לך להעביר בו ניגוב